עמודים קי"ב, קי"ג, קי"ד. אנחנו נמצאים במאמר בפרשת ויחי, מאמר ויהי השמש לבוא. מאמר קצר, למרות שאנחנו נמצאים, נמצאים כבר לקראת סוף קי"ב, באות שנ"ט. רבי חזקיה פתח ואמר, ויהי השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם וגומר. היקרא וקמוה, אבל דא יומא דדין הקשיא, דפקי ליה לברנש מאי עלמא, דתניא זימנא דמטה דברנש נפיק מאי עלמא, האו זימנא יומא דדין הרבה, דתחשך שמשה מן שערה, כמו דכתיב, עד אשר לא תחשך השמש. דא נשמתא קדישא דתמנת מברנש, תלתין יומין עד לא יפוק מעלמא, וכמה דצולמא דתמנת מיניה ולא יתחזה. רבי חזקיה פתח ואמר, ויהי השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם. מקרא זה ביארו, אבל זה סוד יום הדין הקשה, המוציא את האדם מן העולם. למה תרדמה? זה נקרא דין קשה. הרי תרדמה למדנו שזה דורמיתא, שזה עליית מדרגה, או לעיבור, או להשלמת כלים בדרך כלל, או לקבלת מוחין. אבל פה אומר, השמש, ויהי השמש לבוא. זאת אומרת, שהשמש שוקעת. כי למדנו כשהגיע הזמן שאדם יוצא מהעולם הזה, הוא יום הדין הגדול שנחשך השמש מלהאיר אל הלבנה. יוצא שהאדם במצב הזה, הנשמה לא מהירה יותר, לגוף, לגוף הרוחני, כמו שכתוב, עד אשר לא תחשך השמש. אמרנו לעמוד קופיות ג'. זה נשמה הקדושה שנמנעת מן האדם 30 יום מטרם שיצא מן העולם, ורואה שהצלם נמנע ממנו ואינו נראה. מה זה הצלם? לבושי מוחין. אם אין לבושי מוחין, אין איך שיתקבלו המוחין, וכל החיות נמנעת מן האדם. שין סמך. אנחנו כמובן צריכים להבין איך אותה תרדמה שנפלה על אברהם בברית בין הבתרים, היא מדברת איתנו על יום הדין הגדול. הרי שם הוא קיבל דווקא בשורה מאוד גדולה בעניין זרו. שין סמך. מה הייתה מה? התמנת מיני בגין דנשמת הקדיש הסלקת. והתמנת מיני ולא התחזה דלה תימה, דחד מתברנת והתחלש. היי נשמת התמנת מיני, אלא כד יהיו בחייו, בתוקפי, התעברת מיני, היי נשמת, ולא נער לרוחה, ורוחה לא נער לנפשה. כדין צולמה התעברת מיני, ולא נער לי מהו יומה, כולה מכריזה עליי, ואפילו ציפור ישמעיה. מה היא טעמה? בגין דין נשמת הסלקה מיני, ורוחה לא נער לנפשה, כדין נפשה התחלשת, ומחלה וכל תיעובת דגופה, סלקה מיני, והתעבר. שואל, מה הטעם שהצלם חלף ממנו ומשיב? משום שהנשמה הקדושה נסתלקה ועברה ממנו. ואינה נראה. שאל תאמר, כשאדם מת ונחלש, נעברה ממנו הנשמה. אלא כשהוא בחייו, בכל כוחו, נעברה ממנו הנשמה. ואינה מאירה אל הרוח, והרוח אינו מאיר אל הנפש. אז נעבר ממנו הצלם, ואינו מאיר לו. אז מה הסדר? הסדר, שקודם הנשמה בחייו נעלמה ממנו, ואינה מאירה אל הרוח, והרוח אינו מאיר אל הנפש, אז נעבר הצלם ואינו מאיר לו. מיום ההוא והלאה, שהצלם מסתלק ולא מאיר לו, הכל מכריזים עליו שימות, ואפילו עוף השמיים. 30 יום לפני מיתתו למדנו, מכריזים על האדם בשמיים, שילך לעולמו. מה הטעם? למה מכריזים? איך יודעים כולם? משום שהנשמה נסתלקה ממנו, והרוח אינו מאיר אל הנפש, אז הנפש נחלשת. והאכילה בכל תאוות הגוף מסתלקות ועוברות ממנו. אם כך, יכול להיות לנו סימן שלאדם הזה, אם אין תאוות הגוף ואין אכילה, אז לכאורה, לכאורה אני אומר, הוא צריך להסתלק מהעולם. אבל לא ראינו ככה. מבחינה גשמית לא ראינו שזה עובד כך. ראינו שבני אדם יכולים פתאום למות מתאונת דרכים.
חד ושלום, לא עליכם. אז יוצא מכאן, הרי מה אנחנו אומרים? אם היית תאונת דרכים, כנראה שככה נגזר מלמעלה. ואם נגזר מלמעלה, 30 יום לפני מיטתו, זה כבר נגזר מלמעלה, והצלם מסתלק ממנו. כי בצלם מתהלך איש, ואם הנשמה מסתלקת 30 יום לפני, אז ודאי צריכים לדעת את זה מלמעלה. והנה, יכול היה להיות בסית אהבתו, באמת. ולא נסתלק ממנו התאבון. אז למה הכוונה? שין סמך א'. מה הייתה מה? התמנת מנאי. עוד פעם, שין סמך א'. ואמר רבי יהודה, ואפילו כל זימנה דנפיל אינש, בבי מראי, ולא יחיל לצלה, נשמעת הייתה ברת בסלקה מיני. וכדי לא נאי רוחה לנפשה. עד דדיינין דיני דברנש, והיא דיינין לי לברנש לטב. כדי נשמעת הייתה דרת לאתרה. ונראה לכולה, הב בזימנה דקיים המילה בדינה, ובזימנה דלא קיים המילה בדינה, תלתין יומין אקדימת נשמעת לכולה, וצולמה הייתה בר מיני. שין סמך אלף. למה רבי יהודה? ואפילו כל זמן שהאדם נופל למשכב ואינו יכול להתפלל, הנשמה נעברה ונסתלקה ממנו. ואז אין הרוח מאיר לנפש, עד שדנים דינו של האדם. ואם דנים אותו לטוב, אז חוזרת הנשמה למקומה ומאירה לכל. דהיינו לרוח ולנפש. וזהו בדבר שהדבר בזמן שהדבר תלוי בדין. ובזמן שאין הדבר תלוי בדין. כי כבר נחרץ דינו למות. הנה 30 יום מקדמת הנשמה לכולם ומסתלקת, והצלם נעבר ממנו. מה הוסיף לנו רבי יהודה? אלא אומר שיש גם מקרים שבו אדם נחלש, אבל עדיין לא נגזר ממנו למות. ולעיתים דנים אותו לטוב, והכל חוזר לקדמותו. לא כל חולי, ולא כל חלישות הגוף, נגמרת במוות. שין סמך בית. תנא. בזימנה דדייני לילה ברנש, לילה. סלקין לנשמתי לבית דינה. ודנין על ממרה. ועשידת בחולה, ועשידת בכל רעיוני דבר נש. ובעובדין לא עשידת. והכולו בספר אקטיבין, וכולו דיינין לילי לבר נש. בישת דיינין לילי לבר נש לילה, כדן דוחקה, דקופה השתקח יתיר משאר זמניה. למדנו, בזמן שדנים את האדם למעלה, מעלים את נשמתו לבית דין. ודנים על פי דיבורה. והיא מעידה על הכל. הוא מעידה בכל מחשבות רעות שירר האדם. אבל במעשים רעים אינה מעידה. למה? משום שכולם כתובים בספר. ועל כל דבר דנים את האדם. בשעה שדנים, האדם למעלה, באנו לקוף י"ד, הן על מחשבות והן על מעשים. מה זאת אומרת? למה דנים את האדם על המעשים? מכיוון שהמעשים מגלים את כוונת הלב. ואז הגוף נמצא בצרה יותר מבשאר הזמנים. אז אם כך, כשאדם עולה למעלה, שואלים אותו, והוא אומר ומספר, ואין לו ברירה אלא לספר, גם על הערעורים שהיו לו, ועל הערעורים האלה מענישים אותו, אם הם ערעורים לא טובים. משהו שגם בערעור אנחנו צריכים להיזהר, ולא לחשוב שבודקים אותנו רק על המעשים. גם על הערעור בודקים אותנו. שין סמך ג' אי דיינין לילתיו, כדן ארפין מנאי וזית בקע על גופה ונשמת הדר לבטר ונער לחולה. ולא סליק ברנש מבי מראי לאלמין. עד דדיינין דינה לילה. והיא תמה. הקמה חי ואלמה, כמה ראשי אלמה, קיימין בקיומה יהיו. אלא
כול שבריך הוא אשגר בדין אי דבר נש, אף על גב דעה שאתה לא זכה, והוא חם את זה היה לבטר זכה. דיין לילתיו, או לזימנין דאו לדבר, דהה וזכה בעלמה, בעלדה, כול שבריך הוא דיין לילתיו. אם דנים אותו לטוב, אז מניחים אותו. אם דנים את האדם לטוב, על הירורים, על המעשים, אז מניחים אותו, וזה היוצאת על הגוף, והנשמה חוזרת אחר כך ומהירה לכל. דיינו לרוח ולנפש. והצלם מתחזק. ולעולם אין אדם מתרפא מחוליו עד שדנים דינו למעלה. ואם תאמר הרי כמה חייבי אלמה, חייבי עולם, רשעים וכמה רשעים עומדים על קיומם, דהיינו, אני רואה שהם חולים ואחר כך מתרפים ממחלתם. אז איך אתה אומר לי שאם הדין שלו, אם דנים אותו לטוב, אז הוא מתרפא? אני רואה שאנשים שהיו רשעים ממש, איך זה קורה? הוא משיב. אלא הקדוש ברוך הוא משגיח בדינו של האדם, ואף על פי שאתה לא זכה, אם רואה הקדוש ברוך הוא שלאחר כך יזכה, דן אותו לטוב. או לפעמים שיוליד בן צדיק בעולם, ועל כן דן אותו הקדוש ברוך הוא לטוב. זאת אומרת, הדין של הקדוש ברוך הוא דין מערכתי, ולא דין נקודתי. זאת יכול להיות שאדם כרגע לא מגיע לו לחיות, אבל יכול להיות שמגיע לו לחיות בגלל שהבן שלו יהיה צדיק. יכול להיות שמגיע לו לחיות בגלל שאחר כך הוא עצמו עתיד לחזור בתשובה ולעשות דברים גדולים בעולם. אנחנו לא יודעים חשבונות, וזה רק דוגמה אחת. יכול להיות שהוא צריך להתחתן עם מישהי, והמישהי הזאת אחר כך תוליד בנים ממנו, והבנים האלה יהיו צדיקים. יכול להיות, הרבה ציורים יכולים להיות, ואנחנו לא יכולים לדעת, ולכן אנחנו לא יכולים לעשות חשבון של מטה, כי אנחנו רואים רק נקודות פרטיות, והקדוש ברוך הוא רואה את כל המערכת והכל נעשה לטובה. אבל אז אדם יכול לומר, אז אם ככה יכול להיות שגם הפוך יהיה, שאני אהיה צדיק ועלול לצאת ממני בן רשע, ואז יהרגו אותי בדיני, אז מה זה שווה? אומר, על זה צריך לומר, שכל אחד צריך לקבל אחריות על המעשים שלו. אל תחשוב שדנים אותך רק לעצמך, דנים אותך לכלל, תפעל למען הכלל. תדאג שכלל ישראל יעשו תשובה, שיהיה אכפת לך מהכלל. זה מלמד אותנו שבעולם האמת בודקים אותנו על הכלל. כמה אתה משוייך לכלל וכמה אתה פועל למען הכלל. כמה אתה רוצה את הכלל. אם תהיה מחובר לצדיקי אמת, ודאי שתהיה נשמר, אתה וכלל הצדיקים. שין סמך דלת. וכל עבודו ודינו דיקות שבריך הוא לטב. ובכול האשגח, כמו דכתיב, חי אני נאום השם וגומר. אם אכבוץ במות הרשע, אם אכפוץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו, ובגידה כל אינו חייבי על מה, דקיימין מקומהו, קודשא בריחו דיין לא לטב. וכל מעשה בדינם של הקדוש ברוך הוא לטוב. זה ודאי, הבורא הוא טוב ומטיב. ובכולם הוא משגיח, כמו שכתוב, חי אני נאום השם, ועוד כתוב. ושום זה, וכתוב גם אם אכפוץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו, שום זה כל אלה רשעי עולם שחוזרים לבריאותם, הקדוש ברוך הוא דן אותם לטוב. זאת אומרת שלעתיד צריך לצאת מהם טוב. ולא צריך להתפלא על הדרך הזאת של צדיקות, של הדין, כי הדין הוא לא רק לאותו רגע ולא רק לאותו אדם. הדין הוא גם לזמן יותר מאוחר וגם לבני אדם אחרים שנובעים או קשורים לאותו אדם. כי הדין הוא דין מערכתי ולא דין מקומי. והרבה פעמים אנחנו מרגישים, זה לא צודק, אבל אנחנו לא רואים, לא יכולים לראות את הצדק. כי הצדק הוא לא פרטי. שין סמכי. ולזימנין דין ומרין,
השתלים וזמניו מלמישרי תמן, כדעת אמר, וחולאים רעים ונאמנים. דעבד ומאמנותה, דחד שריה נלי דבר נש, מסתל כמנה לבטר דהשלים וזמניו. בין לצדקה, בין לחי הבאי, וכולה התאבד בדינה דקאמרה. ולפעמים שהמחלות כבר השלימו זמנם שהוטל עליהם לייסר את האדם, כמו שאתה אומר, וחולאים רעים ונאמנים שעושים בנאמנות, דהיינו, כששורים על האדם. הם מסתלקים לאחר שמילאו את זמנם, הן לצדיקים והן לרשעים, והכל נעשה בדין, כמו שאמרנו. זאת אומרת שיש גם לפעמים מצבים שהחולאים גמרו לעשות את תפקידם והם לא באו להרוג, הם באו לתת איסורים לזמנם, נגמר זמנם ומסתלקים. הן לצדיקים והן לרשעים. והכל נעשה בדין, כמו שאמרנו ואני מוסיף, בדין מערכתי. המושג של דין מערכתי הוא מושג חשוב. כי אנחנו לא מרגישים ככה, לא חושבים ככה. כי הדין שאנחנו חושבים הוא בצורה גשמית. ולכן אנחנו חושבים בצורה גשמית שצריך להיות עכשיו דין, לפי מה שקורה לפרט מסוים, למקום מסוים, לזמן מסוים. הקדוש ברוך הוא רואה את כל המערכת. קל לנו לראות את זה כשאנחנו שופטים מערכת יותר גדולה, שואל את כל המשפחה. המשפחה צריכה עכשיו לנסוע, ואתה לא צריך אותו גדול. אבל אתה קונה אותו גדול, כי יש לך משפחה גדולה. למה אתה שופט לפי כולם? או יש למשל ילד אחד שמתעכב. בגלל הילד שמתעכב, אתה, כל המשפחה, לא הולכת לטיול הזה, כי הוא מעוקב, עכשיו הוא לא יכול. או כל מיני חשבונות כאלה שברור לנו שאנחנו עושים לכלל המשפחה, ולא עושים רק לפרט אחד. אפילו שפרט מסוים צריך, או לא צריך. החשבון הוא חשבון כללי. בתור הורים למשפחה, בתור הורים שדואגים לכל המשפחה, כל שכן הקדוש ברוך הוא, שדואג לכל עם ישראל, לכל האנושות, לכל הבריאה כולה. אז ודאי שהדין יהיה דין מערכתי, ולא רק לפי אחד. אמנה ילד הקטן צועק, לא צודק, זה לא נכון, זה לא הוגן. ההגינות מחייבת להסתכל באופן מערכתי. ומלמדים אותנו שכך הדין נעשה למעלה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. על מה מלמדנו הפסוק, ויהי השמש לבוא ותרדמה נפלה על אברהם. שאלה שנייה, מהו הטעם שחלף זמנו של האדם? עד כדי שמת. שאלה שלישית, מה קורה בשמיים 30 יום לפני מיתת האדם? שאלה רביעית, על מה דנים את האדם למעלה? שאלה חמישית, מה הגזר דין אם דנים את האדם לטוב, ומה אם דנים אותו חס ושלום לרע? שאלה שישית, מה ההבדל בין דין שנעשה למעלה לדין שנעשה למטה? ומדוע זה מסביר לנו את חוסר ההבנה שלנו בצדק הדין שנעשה למעלה? עד כאן היום, תודה רבה.